הכל בראש. איתי, מלי שטבי. בכל יום רביעי, בשעה 12 בצהריים. ברדיו החיים הטובים. צהריים טובים, איזה כיף להיות כאן שוב, והשבוע יש לנו תוכנית מצוינת. אוי, אתם יודעים מי נמצא איתי כאן? כמעט קשה לעבוד ככה, רונן ארבל, אנחנו תכף נציג אותו. רונן, מה שלומך? מצוין, תודה, כיף להיות כאן. יופי. אז אנחנו כמו כל רביעי, הכל בראש, איתי, מלי שטבי. היי, באמת התרגשות יש כאן היום, כי רונן הוא אורח מיוחד, מיוחד מאוד בשבילי. אתם תגלו ממש עוד מעט. הפעם אנחנו נדבר על גוף ונפש. איזה נושא ענק, רחב, אפשר לדבר עליו בכל כך הרבה אופנים. אנחנו רוצים לספר לכם שגם התוכנית הזאת היא בחסות רשת החנויות בדרך הטבע. אתה מכיר את החנויות האלה? ודאי, הייתי שם אפילו ורכשתי שם כמה דברים. חנות מצוינת. אתה מתרגש להיות כאן? אני תמיד מתרגש, לפני כל דבר חדש אני מתרגש, אבל זה עובר לי בדרך כלל מאוד מהר. הקשר שלי איתך הוא קשר מאוד מיוחד, קשר מרגש אפילו. עברנו איזושהי דרך ארוכה מאוד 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 להיות במקום הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו. זה קשר שאני יכולה להגיד בו בביטחון מלא שאנחנו חברים. אתה יודע שערך החברות זה משהו שהוא לא ככה מובן מאליו אצלי. והקשר שלנו הוא לא רק חברי, אנחנו גם עובדים ביחד, צריך לגלות את זה למאזינים שלא מכירים אותנו. אנחנו גם עובדים ביחד, אנחנו גם פיתחנו שיטה שאנחנו נדבר עליה בהמשך, שהיא תופעה פנומנלית בעולם הגוף נפש, ואתה כפורץ דרך בתחום הגוף נפש, בטח תספר לנו על זה בהמשך. כי אני חושבת שאחד הדברים שאתה מאוד מביא לחיים שלי, לפחות פעם בשבוע כשאנחנו נפגשים, זה המון אהבה. ולא רק לי, גם לכל המטופלים שלך. תודה, תודה. כיף לשמוע. כששואלים את המטופלים שלך, מי זה רונן? אז מה הם עונים? כולו לב. כן, זה הדדי. זה השליחות שלי, כן. זה השליחות. השליחות זה לקבל וגם לתת בעיקר. ושזה מתקיים במציאות היומיומית שלי, אז אין מאושר ממני. שליחות. אתה יודע כמה אנשים מסתובבים בעולם הזה ולא יודעים להגיד אפילו את המילה שליחות. המקום הזה שבן אדם נמצא בו במקום של שליחות, אני חושבת הוא מקום מדהים לכשעצמו. ללכת בעולם כשאתה מבין את הדרך שלך, כשאתה יודע לאן אתה רוצה להגיע. ואתה שמת את המילה אהבה ככה בכותרת שלך. לגמרי. אם להתייחס למילה שליחות מבחינתי, השליחות היא קודם כל שלי. והשליחות שלי, באמת היום אני מבין אותה יותר מתמיד, זה להיות נאמן לעצמי, וככל שאני נאמן יותר לעצמי וקשוב יותר לעצמי, אני יודע בדיוק מה באתי לעבור בחיים האלה, ומה באתי ללמוד, ומה באתי ליישם. שזה משהו שהוא קורה כל יום, כל רגע, ההתבוננות הזאת פנימה. לגמרי. שלא נפסיק לקוות אף פעם. רונן ארבל, המטפל הסיני, גוף נפש, נמצא כאן איתי. איזה כיף לנו. התוכנית שלנו היום היא גם בחסות בדרך הטבע. רשת, חנויות, תכשיטים, מתנות, איזה כיף. תקשיב, אני חייבת, אתה יודע, בשביל ההגינות, לשתף את המאזינים שלנו, וככה ממש אפילו קצת לדרוש ממך, לספר על עצמך במקום של, אתה יודע, open your heart. אל תגיד לי ככה, אני בצניעות, כי אני מכירה את הצניעות שלך, אני מטפל סיני, אני זה, בסדר. זה אנחנו יודעים מהתעודות הרבות על הקיר. אבל אני רוצה לשמוע מי זה רונן. ספר לנו, רונן. רונן. אוקיי. רונן זה שם. שמאחורי השם יש גוף, יש נשמה בפנים כמובן.
אני גדלתי בקיבוץ בדרום, שקוראים לו כיסופים, בנגב. שם שקצת מצביע על... לגמרי. כיסופים היום משקף את הגעגועים שלי לעצמי במהלך כל השנים האלו. המסגרות בקיבוץ היו מאוד מאוד נוקשות, כמו בכל קיבוץ של פעם, לינה משותפת, והניתוק מההורים. והיום שאני מסתכל על הסיפור שלי, הייתי צריך לעבור המון המון משברים, ודרך המשברים שלי פגשתי בהמון המון צורות של טיפול, מטפלים שונים, כל אחד מביא משהו אחר. ועד שהגעתי לרפואה סינית ופגשתי מטפל מדהים, שהראה לי דרך אחרת שהיא דרך הלב, שבה הם לא מכניסים את האדם לתוך איזשהו קונספט, לתוך איזושהי מסגרת של הבחנה ונותנים לה שם, אלא באמת מקשיבים, שומעים את סיפור החיים, מקשיבים ללב של המטופל, ועצם זה שהגעתי למטפל הזה, והוא הקשיב לי, לא הייתי צריך יותר מזה בשביל להבין שאני כבר מתחיל להרגיש יותר טוב עם עצמי. אז אתה אומר שהקשבה היא בעצם הכלי הראשון שלנו כמטפלים, כמאמנים בצד שלי. אני יודעת גם שאתה ככה, אתה ממש גוס קשה לפיצוח היום, אבל אל תדאג, אנחנו פה עוד נשתפך. למה? נו באמת, אני מבקשת שתספר לנו ככה, open your heart, talk about רונן, ואתה מספר לי, הלכתי למטפל ההוא, אנחנו כולנו כל הזמן בטיפולים, נכון? הרי אני מטופלת שלך, אתה מטופל שלי, אנחנו מעבירים אחד את השני כל הזמן תהליכים כדי לצמוח ולהשאיר את עצמנו בהיי לבל הכי גבוה שיכול להיות, כי אנחנו יכולים לתת שירות אמיתי לאנשים, אנחנו בעצמנו לא עוברים תהליכים כל הזמן, אז אני זכיתי, כי יש לי אותך, אבל בוא נחזור רגע להקשבה, כי אתה, אחד הדברים המדהימים שעשית בשנים האחרונות, זה לנהל ולהקים, וליצור המון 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 מעגלים שקוראים להם מעגלי הקשבה. זאת אומרת, לקחת את הנושא הזה של הקשבה לאיזשהו מקום אחר, חדש. אז קודם כל אני מנהל את עצמי. דרך הניהול של עצמי, שזה קודם כל דרך ההתבוננות הפנימית, והניהול של עצמי וההבנה של עצמי, דברים כבר מתחילים לקרות לבד בחוץ, ואין שום צורך לנהל שום דבר בחוץ. דברים קורים לעצמם. זו אמירה מאוד אימונית לנהל את עצמי. כל הכבוד. בכל זאת עברתי אצלך תהליך שהשפיע עליי. אבל היום אני מבין שככל שהחופש, ככל שאני מרשה לעצמי לחיות בחופש, להכיר בכך שלי אין גבולות, אלא הגבולות שאני שמתי לעצמי, או החברה שמה לעצמי, ואני בוחר לבחון אותם כל פעם מחדש, ולסלק את כל האמונות המעכבות האלו. החופש שלי הוא לא מוגבל, וכך גם במציאות אני יכול ליצור דברים ללא הגבלה, בהתאם לרצון שלי. אז אתה ממש מדבר על המקום הזה שחופש הוא בעצם תוצאה של הקשבה. חופש הוא state of mind, כן. הוא state of mind, והקשבה, אם לדבר לפני 3 שנים, השתתפתי בקורס של מעגלי הקשבה, מטעם מרכז אוריאל, כמובן. והקורס הזה בעצם תרם לי המון המון להתפתחות האישית שלי, כבעל משפחה וכאדם עצמאי וגם כמטפל. אני מבין שהיום בהרבה בתי ספר לרפואה משלימה לא מפתחים את עניין ההקשבה העצמית וגם הטיפולית, ואני יכול להעיד על עצמי שהכלים שאני קיבלתי במהלך הלימודים שלי כמטפל היו מאוד מוגבלים, ואני לא הבנתי למה עד שפגשתי בצורך האישי שלי להתחיל להקשיב לרגשות שלי ולהכיל אותם. וככל שהצלחתי לגעת במקומות הכואבים שלי, כך היה לי יותר קל לפגוש במקומות הכואבים של המטופלים שלי ולהעביר אותם תהליך, דרך מודעות. כשאתה מדבר על הקשבה לעצמך, כן. אתה מדבר על אני נגעתי במקומות של הכאב שלי, זה לא משהו שהוא כל כך טריוויאלי. רוב האנשים לא הולכים לבקר במקומות הכאב. זה המקומות שבהם אנחנו לא מאפשרים לעצמנו, אנחנו לא נותנים אישורים. אנחנו חיים בחברה שלא מאפשרת לגעת במקומות של כאב, ואם כן אז מחביאים את זה בחדרי חדרים, ולא נותנים לזה מספיק ביטוי. היום יש יותר מודעות, אבל עדיין המקום הזה בעולם מאוד טכנולוגי הוא מוגבל.
זה נכון, אבל אנחנו, אחד הדברים שאנחנו עושים גם ביחד וגם כל אחד מאיתנו, הוא באמת להשריש את המודעות הזאת של ללכת לבדוק את הפרשנויות שלנו לעצמנו על מצבי הכאב שלנו. אני מדברת אולי ככה, אני רואה שאתה מהנהן, אתה מבין את השפה שאני מדברת, אבל המאזינים שלנו לא כולם מגיעים מתוך העולם הטיפולי. אולי כדאי להזכיר שאנחנו תמיד בעולם הנוירותרפי מדברים על המקום שבו כל אירוע, כל חוויה בעצם מקבל אצלנו מקום של מחשבה שהיא בצורת פרשנות. והפרשנות הזאת היא לפעמים חיובית ולפעמים שלילית, ומתוך המקום הזה בעצם נולד הרגש. כל רגש שקיים בתוכנו נולד מתוך איזושהי פרשנות, מתוך איזשהו, מתוך חלקים פנימיים שקיימים אצלנו, גם חלקים מודעים, גם חלקים שאינם מודעים. ובמקום הזה של הרגש, בעיקר כשיש מקום של כאב, ישנו מקום שמחזיר אותנו הרבה פעמים לאיזושהי מחשבה שמבקשת אישור. מבחינתי המנעד הרגשי שלנו הוא מוגבל. זאת אומרת שמגיל 0 נתנו לנו להבין איזה רגשות מותר להרגיש ואיזה רגשות אסור להרגיש. בשבוע שעבר, גם אצלי, אבל אצל רוב האנשים אני חושבת, אנחנו מדברים על זה כל הזמן, אתה יודע, ג'ואנה, שעובדת יחד איתנו, גם הייתה כאן בשבוע שעבר וגם בשבוע לפני, והיא דיברה על הנושא הזה בהקשר של ילדים. גם אתה מטפל בהרבה מאוד ילדים, אפילו קטנטנים, לפעמים אני פוגשת את החמודים האלה, הם מגיעים בני חודש, בני 3 חודשים, עוד יותר חמודים האלה שמגיעים בגיל שנה וכבר מתמסרים אליך ככה, עוברים מהידיים של ההורים לידיים שלך כאילו אתה אבא נוסף שלהם, וזה כיף, זה מלמד על הרבה מאוד אמון, על איזשהו אישור פנימי שהם נתנו לעצמם, לגוע דרכך במקומות הפנימיים שלהם שזקוקים לריפוי. אני אגע בעניין של הילדים, מבחינתי זו זכות מאוד מאוד גדולה לטפל בילדים, במיוחד ילדים מאוד מאוד קטנים, זה מזכיר לי אותי בגיל הזה, ובצורך הבסיסי מאוד של ילדים במגע ובאהבה ובחום, ובעצם המחטים שאני משתמש בהם בטיפול שלי, בדיקור, איפה אני שם את המחט פחות חשוב מהכוונה שיש מאחורי המחט, וזה הלב, ואת זה אני תמיד זוכר, זה איך אני ניגש, ומה אני מרגיש לפני שאני ניגש לילד ומטפל בו. וגם למבוגר, אני חייבת לומר. גם למבוגר. כן, אני חושבת שבתוך המסע האישי שלי, שכילדה שאני ממש זוכרת את זה, נמנעתי מחיסונים, ואני אפילו זוכרת סיטואציה טראומטית, משהו שחיסנו ילדים, אני לא טועה, זה היה כיתה ה' או משהו כזה, מחסנים מבית הספר איזשהו חיסון, ואתה יודע, כל הילדים עמדו ככה בשורה על האחות, וכל פעם שהתקרב התור שלי, אני הלכתי לסוף, ואיכשהו לא עשיתי את החיסון הזה, הצלחתי להתחמק, אבל אז, אתה יודע, ההורים של פעם עם הרבה מאוד הקשבה למערכת, פשוט לקחו אותי לקופת חולים, ושם ממש רצתי בגינה, והייתי באיזשהו מסע אחרי האנטי-טטנוס, האנטי-חיסון. נמנעתי מדקירות בכל מצב שרק אפשר. ואני חושבת שהפעם הראשונה שהסכמתי להתמסר באמת לאיזשהו טיפול שמשולב דיקור, היה אצלך. כן, אחרי התנגדות של 2 טוב, אתה חייב לספר את זה כאן. אבל כן, אחרי 2, אבל אנחנו עשינו 2 של בניית אמון. לגמרי. כי המקום הזה של לבנות אמון הוא מה שמאפשר ללב שלנו לבוא לתוך מקום רגוע. איזה כיף לנו, איזה כיף לנו. כיף לנו כי אתם גם שולחים לנו מלא SMS'ים. איזה כיף, אנחנו יודעים שאתם שם. וזה מדרבן אותנו לספר לכם עוד ועוד דברים על העולם הנפלא הזה של גוף ונפש. והיום, כיוון שרונן נמצא כאן איתנו וכבר נגענו בלבבות ובחופש, רונן, ודיברנו כבר על ילדים. נגענו ולא הרגשנו. נגענו ולא הרגשנו. מה זה חופש מלא? וואו. מילה... שאלה ענקית, אני חושבת אצלי זה מאוד מתחבר למקום של הקשבה פנימה, של האישור הזה, הפנימי,
שיש לנו להקשיב לעצמנו ולפעול מתוכנו, לא מתוך, בלי לא. אותי זה מדהים שאנחנו צריכים להיזכר מה זה חופש. נכון. כי נולדנו בחופש מוחלט. נולדנו בחופש מוחלט. ובאנו לעולם שאין בו שום חופש. יש בו חופש, אבל אנחנו יצרנו מגבלות מאוד מאוד נוקשות לעצמנו בחיים האלו, שמקשות עלינו בהתקדמות שלנו. נכון. בתהליך. המקום הזה של, אתה יודע מה, אפילו הדברים הקטנים, כמו טכנולוגיה, כמו קודים חברתיים מסוימים, שאנחנו בוחרים לחיות על פיהם. בוחרים. בחירה. בחירה זה קשור לחופש? אני עוד פעם, את אומרת בחירה, אבל אני חושב שיש פה עניין של אילוץ, כי כולנו עברנו את מסגרות החינוך השונות מגיל אפס. חינכו אותנו בדרכים מאוד מאוד, לדעתי היום מעוותות ולא בריאות. אבל עכשיו אנחנו גדולים. עכשיו אנחנו גדולים וצריכים... ילדים, כן, אנחנו הורים. ובוא לא נתגלגל לתוך הנושא של ילדים, כי אנחנו הרי, אתה יודע, הילדים שלנו גם חברים. אני רק אגיד לך שמבחינתי החופש הוא בעצם הבנה של כל הדברים ששמנו עליהם, על עצמנו, סליחה. ההתניות. ההתניות, שזה הרבה מאוד התניות, במהלך הרבה מאוד שנים שלנו בתוך הגוף הפיזי לפחות, והתהליך, החופש עצמו הוא בעצם תהליך של להסכים להשיל מעלינו את כל אותם ההתניות, ולחזור לאותה תחושה בסיסית שאיתה באנו לעולם. נכון. רונן, אתה יודע, יש נושא שאנחנו כל הזמן מדברים עליו, אבל בא לי דווקא עכשיו, בגלל שאף פעם לא שאלתי אותך את זה ככה ישירות לשאול אותך, ותזרום איתי, ואם אתה צמא לי, אם זה לא נושא שבא לך לדבר עליו עכשיו, אבל הוא עלה לי ולא עלה קודם, כשהתכוננו לשידור. אם כואב לי הראש, או כואב לי הגב, אז זה קשור לחופש? זה קשור לבחירה? זה קשור לבחירה, ואני אסביר לך למה זה קשור. הגוף שלנו הוא בעצם מאותת לנו שמשהו בתוכנו לא בתנועה. הוא לא מסכים. לא מסכים. ובדרך כלל זה קשור לרגשות שאנחנו חווים בתוכנו, בתוך הגוף שלנו. וכל אזור בעצם בגוף הוא מסמל משהו שתקוע אצלנו. זאת אומרת, ככה באופן מאוד כללי, אנשים שסובלים מבעיות ברגליים, ברכיים, בכפות הרגליים, שרגליים מסמלים בעצם תנועתיות או תנועה על פני כדור הארץ, על פני האדמה. ובן אדם שיש לו קושי לנוע, וזה לא משנה מתוך מה, מתוך פחד או מתוך איזשהו חשש או מתוך, דיברנו על התניות קודם. טראומות או איזשהו ניסיון עבר שגרם לי לחוות כאב. אתה זוכר שהיה לנו מטופל, שהוא היה נפגע חרדה של אחד האירועים שאנחנו שומעים עליהם כל כך הרבה לצערי בזמן האחרון, והוא הגיע אלינו עם רגרסיה איומה. בחור שהוא לא צעיר, הוא נער, אבל כבר לא ילד, ובעצם חברה רגרסיה מאוד גדולה בכל נושא של הרטבה, הוא היה רועד, הוא היה מאוד מפחד, היה נועל דלתות, נהיה אובססיבי לניקיון, כל מיני דברים כאלה שהם מאוד קומפלסיביים בהתהוות שלהם. וזה היה מקרה מאוד מעניין, שאנחנו טיפלנו בו באמצעות שילוב של השיטה שלנו, שתכף נקדיש לה 2 דקות, ושם כשטיפלנו, אתה שאלת אותו שאלה מאוד מעניינת, ואני רוצה לשאול אותך על השאלה הזאת. אתה אמרת לו משהו כמו, אני לא זוכרת בדיוק את המילים, אבל בתוך התהליך, ממש לפני שהתחלת לטפל בו, שאלת אותו, איך זה שזאת הבחירה שלך, של הגוף שלך? זאת הייתה מין שאלה כזאת שהיא לדבר עם הגוף. של לפנות פנימה אל הגוף ולנהל איתו שיחה. כן. כן. זה נוירוטרפי לגמרי. לגמרי. אבל אתה בכלל מטפל סיני. אני לא קורא לעצמי מטפל סיני.
אני למדתי רפואה סינית, ואני משתמש במחטים, ואני משתמש... אבל לא רק במחטים. לא, בעוד כלים, בתווינה, שזה הפיזיותרפיה הסינית, זה שיטת מגע, בתזונה ובצמחי מרפא, אבל אני גם... אנחנו עוד ניגע בתזונה היום, אני מקווה שיספיק לנו הזמן. אני מקווה, ובכל מקרה אני גם למדתי עוד דברים, זה לא קרא לזה שיטות, כי זה לא שיטה, זה דברים שאני למדתי אותם ולקחתי אותם למקום שלי, של הרבה איך לגשת לרגש, איך להתמודד עם רגש, איך לבטא רגש בכלל, כי אני מאמין שבבסיס שלנו, כל המחלות שלנו קשורות לביטוי רגשי. לגמרי, גם אני מאמינה בזה. אני נוירותרפיסטית. זה חלק מהנחות היסוד שלנו, שכל מה שקורה לנו הוא באחריותנו, כולל כל כאב בגוף. הגוף מדבר איתנו, הגוף שלנו במודע ובלא מודע מלא חלקים, חלקים, חלקים. את המקרה של הבחורצ'יק הזה פתרנו דרך שיחה עם חלקים ודיקור מאוד מאוד מדויק. אני זוכר שאת השיחה שעשינו, את הפנייה שלנו לגוף שלו ולנפש שלו, ופשוט תקשרנו עם כל איבר ואיבר. כשאתה אומר תקשרנו, זה אומר הוא תקשר. זה אומר שהוא תקשר, אנחנו עזרנו לו לתקשר, ודרך הגוף שלו, דרך האיברים שלו, הוא הצליח להפוך את זה למילים. זאת אומרת, הוא הצליח לבטא מה יושב בכל האיבר בגוף שלו, ולבטא את זה במילים. וברגע שהוא הצליח לתת לזה ביטוי, הכאב השתחרר. וזה היה מדהים לראות שאני מחובר לעצמי ואני מקשיב לעצמי. אני גם מסוגל להבין שפה שלא שמעתי אותה, ולא ידעתי בכלל שהיא קיימת בתוכי. אנחנו תמיד מדברים על המקום הזה שהוא המרחק בין החוזה הפוטנציאלי שלנו עם ההוויה שלנו, עם עצמנו, לבין המציאות. ואתה תמיד מזכיר לי ששם בדיוק בנקודה הזאת נמצא הפוטנציאל של המחלה. אז אני רוצה להתייחס לזה בסיפור קצר על מטופלת, ואני אסביר לך עד כמה זיכרון רגשי הוא טבוע בגוף הפיזי שלנו. בנוירותרפיה אנחנו קוראים לזה הגוף זוכר. הגוף זוכר. מטופלת היום בת 80. 80? וואו, עונן. סובלת מבעיות חוזרות ונשנות ברגל שמאל. והיא שברה את הרגל לפני שנה, ושניסיתי לשחזר ביחד איתה מה קרה בעבר של הרחוק או הקרוב, שקשור לרגל שמאל, היא פתאום נזכרה שהיא גדלה ברוסיה, שכל פעם שאימא שלה הייתה מענישה אותה, היא הייתה קושרת את הרגל השמאלית שלה לשולחן. והיום אנחנו הגענו לזה יחד, שיש לה איזשהו כעס על עצמה, או שזה בעצם היא עושה יש פה איזשהו מנגנון ענישה עצמי, שבו באופן אוטומטי הכאב הרגשי הזה עולה דרך ומתבטא דרך רגל שמאל. מדהים. אני זוכרת את המקרה הזה. זה באמת, אני זוכרת את האישה הזאת אפילו, אני פגשתי אותה בקליניקה שלנו בקיבוץ עינת. אני רוצה שאנחנו נדבר רגע על מה אני ואתה, רונן, עושים כשהדלת נסגרת ויש בפנים מטופל. המקום הזה, אתה מחייך. זה נשמע... זה נשמע, אנחנו ברדיו טוב, אין לנו מקרים שזה הפוך, כן? כשנכנס אלינו מטופל עם מקרה לקליניקה, ואנחנו בוחרים לעבוד בשיטה שאני ואתה פיתחנו. זה בעצם שיטה שמביאה את עולם הנוירותרפיה, את כל העולם של העבודה עם התת מודע. התת מודע והמודע, הנפשי, הרגשי, הפסיכולוגי, הקוגניטיבי, אפשר לומר, למפגש עם התת מודע של הגוף, עם הגוף הזוכר, עם החלקים הפנימיים הרגשיים שבאים לידי ביטוי בתוך הגוף. ושם בעצם אנחנו עומדים שנינו, ועל המיטה הטיפולית, בשונה אגב ממפגש אימוני בחדר השני שלנו, שהוא חדר אימוני, כיסאות. בחדר שלך ישנה מיטה וישנה אווירה של קליניקה וגם ריחות מדהימים תמיד. יש אנשים שהריח מאוד חשוב להם. ושם אנחנו בעצם מתחילים מסע עם מטופל שאתה נוגע שם בכל המקומות הפיזיולוגיים
התאים הפנימיים, השחרור הרגשי, הדיוק בקשר של המטופל עם הגוף, ואני נוגעת בכל החלק הקוגניטיבי, בהתקנות הפנימיות, בשינוי דפוסי החשיבה, דפוסי הרגש, דפוסי ההתנהגות בסופו של דבר. וקורה שם משהו מופלא בתוך המקום הזה. אנחנו גם, אנחנו לא נגלה, אתה יודע, הרי אף אחד בלב הכי לא מקשיב לנו עכשיו. אתה צוחק, כן, אנחנו יודעים כמה כן. אבל לא נגלה להם, שתכף אנחנו גם פותחים קורס ללמד את זה, נכון? חלק מהקורס הגדול שלנו, של הנוירופיזיו. וגם אתה תכף מתחיל ללמד בכל מיני מקומות, וואי וואי. הולכת להיות לנו שנה מדהימה, רונן, של ככה לב פתוח. אז השיטה הזאת שלנו, תגיד לי רק בשתי מילים. כן, מה? ספר לך על השיטה? איפה אתה שם? תראי, קודם כל יש דברים שקשה לי להפוך אותם למילים. למרות שאני מאוד מדויק במילים שלי, יש דברים היום שיותר קשה לי לבטא אותם במילים. כי כשאני רואה מטופל או רואה אדם היום ומניח עליו יד או מתקשר איתו, הדרך תקשורת שלי היום היא מאוד מאוד שונה. אני מסוגל לראות דברים שפעם אני לא ראיתי ולהרגיש דברים שלא הרגשתי בעבר, כי הייתי עוד שנייה, אבל בדיוק, כי פעם הייתי בא עם הראש מתוך חוסר הביטחון שלי, והיום שאני בא עם הלב אני מסוגל להרגיש, כי כולנו מתקשרים על אותו תדר. אני יכול לראות עד כמה בן אדם פתוח עם עצמו, אני יכול לראות עד כמה אדם חסום עם עצמו ולא מאפשר לעצמו באמת ביטוי בעולם שלנו, או בעולם שלו יותר נכון. דיברנו על המון דברים ככה בנגיעות קטנות, ואתה יודע, רונן, השנה תכף נגמרת לנו. השנה העסקית, אנחנו גם אנשי עסקים בין היתר. אם אני אתן לך דקה מאוד יקרה, מה אתה מאחל לעצמך לשנה הזאת? כך נשימה, אנחנו לא דיברנו על נשימות, רונן. נכון, צריך לנשום. נשימות, וואו. אתה יודע שאני עובדת המון עם טכניקות של נשימה. כי כשאתה רוצה לקחת בן אדם, להוביל אותו לתוך איזשהו מצב של סטייט פנימי, אז הנוירותרפיה מאוד מדייקת את המקומות האלה כדי ליצור מצבי מוח מדויקים. אנחנו משתמשים בנשימות, אבל אתה יודע את זה. כן. ודאי. כן, עודך. נשימה זה כלי מדהים שמי שנחשף אליו ומכיר אותו, הוא יודע כמה הוא נוגע במקומות עמוקים בתוכנו. הקשב הפנימי. הקשב הפנימי, בעיקר נשימה מתקשרת לריאות, למחלות נשימה, אסתמה, ברונכית, COPD וכן הלאה. איזה אלוף אתה יודע את כל הדברים האלה. אצלי, הנשימה מתקשרת לנשמה. כן. לחלקים הפנימיים שלנו שרוצים לצאת החוצה, שמבקשים את הביטוי שלהם. התקשורת עם האלוהות. כן. כן, עם האלוהות. עם האלוהות, נשמה, כן. נשימה, תקשורת, כן. יש כאן הרבה אמונות סביב הנושא הזה, גם שלנו כמטפלים, לדעתי שווה תוכנית שלמה לדבר על אמונות של מטפלים. איך זה פותח אצל כל אחד, אפיקים נוספים למפגשים שלנו פנימה. אבל אתה יודע שאני יודעת גם עליך וגם עליי, כי זה בשיחות שלנו עולה הרבה, שאנחנו לא מביאים את המפה האישית שלנו לתוך התהליך. אנחנו מביאים רק את הניסיון שלנו. אנחנו כל הזמן נמצאים בהקשבה, אפרופו התחלנו ככה את השידור, לאיפה שהלקוח שלנו נמצא. איפה שהמטופל שלנו נמצא, ואנחנו עובדים משם, אנחנו לא עובדים מתוכנו. אנחנו עובדים מתוכנו, לא מתוך הסיפור שלנו, אנחנו עובדים מתוכנו, מתוך המקצועיות שלנו. זה דבר שהוא נפלא. אז מה אתה מאחל לעצמך? 2016 כאן, ממש עוד רגע, רונן. אני יכול לאחל לעצמי המון דברים. אבל אני... כל שתבקש לו יהי, אתה יודע, זה כאילו עכשיו... אני בוחר בחופש ליהנות מהחיים ולהמשיך לחקור את נושא הרגש בחיים שלי ולהשתתף בסדנאות ובקורסים מעניינים כמו שאני עושה היום ולהמשיך לטפל במטופלים, כל מי שיבוא אליי, אני באמת בשמחה. הוא צריך להמתין קצת עם רשימות ההמתנה שיש לך.
אתה יודע, אבל בסדר, ככה זה כשיש, אתה יודע, תוצאות. וזוגיות טובה ומשפחתיות טובה וכן הלאה וכן הלאה. כן, וואו, מאזינים לא יודעים שיש לך אישה מדהימה בבית, ושני ילדים חמודים. כן, מקסימים. שאני מאוד אוהבת. שאת מכירה. ברור, תקשיב. זה, אתה יודע יש חלק מהעיסוקים שלי זה אומנות, ואחד הדברים שאתה חי סביבם זה עם אישה אומנית פנומנלית, ליעד. מוכשרת, מוכשרת. כן, מאוד מוכשרת. מאוד מאוד מוכשרת, ואיזה כיף לנו. כן. נכון? אז בואו נאחל לנו ל-2016 שיהיה לנו עוד יותר כיף. יש לנו עוד יותר אומנות ועוד יותר רוח ועוד יותר מקום בלב לתת לעוד ועוד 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 אנשים שמחפשים קצת את הדרך, שאולי צריכים להסתכל פנימה במקום למקומות אחרים. לדבר עם החלקים בגוף שלהם שירגישו יותר טוב. נשארה לנו ככה איזה דקה לפני סיום. מה המסר שלך, רונן? המסר שלי, לא לפחד להקשיב ללב, וללכת עם הלב. מתוך הלב קורים דברים מדהימים, נפתחים עולמות שלמים, ואני מאמין שכל החלומות שלנו וכל המאוויים שלנו נמצאים בלב. הכל נמצא שם. הלב שלנו. הלב, חופשי. הלב החופשי. כן, הלב שלנו חופשי, והגיע הזמן להוציא אותו לחופשי. איך עושים את זה? מתחילים בנשימה. אז בוא ננשום ככה. בואי ננשום בכיף. אף פעם לא נשמנו בשידור, כזה ככה. איך אנחנו עושים את זה? מכניסים אוויר פנימה. לקחנו. מחזיקים כמה שניות, נהנים ממנו בפנים. נותנים לו ככה להגיע לכל המקומות בגוף שמבקשים ליהנות ממנו, כי הוא מביא איתו המסר חדש. נכון, איך אני אוהבת לנשום. כן. זו פעולה כל כך טבעית שאנחנו שוכחים לעשות. שוכחים לעשות לגמרי. וואו. כן, ויש בה כל כך הרבה חיים. נכון. אתה יודע שגם כשמדברים ברדיו בכלל עם אנשים, מאוד חשוב לקחת נשימה כדי לשמור על איזה שהם פעימות פנימיות ותנועה. אז לקחנו נשימה, החזקנו אותה כמה שניות ואז. ואומרים לה יפה שלום, משחררים אותה לעולם החופשי. לאט לאט, דרך הפה. כזה ככה. ממש ככה. ומפנים מקום לאוויר חדש, למסר חדש. לאנרגיה חדשה. לאנרגיה חדשה, לשנה חדשה. לשנה חדשה. כן, למלא חיבוקים. ומאוד מסקרן גם לראות מה נכנס, מה יוצא. נכון. כן, כל עוד יש התחדשות ותנועה. אנחנו לפעמים יושבים שם על איזשהו, אתה יודע, אזור, אני אומרת אנחנו, אני, אתה, מאמנים, מטפלים, מקבל עלינו איזה שהם אנרגיות ממקומות אחרים, אנרגיה סלש מסר סלש ידיעה, תודעה חדשה. זה כיף. 2016 רונן הולכת להיות שנה מדהימה. זו בטח תהיה השנה שלך, אני רואה את זה מנצנץ אצלך כבר כמה חודשים. אם פה המאזינים היו רואים את החיוכים שלך, היו יודעים כמה אני צודקת. ורונן, תחשוב על זה, אנחנו רוצים שתבקר אותנו שוב. אני יודעת שאתה עמוס, אני יודעת. אנחנו חיכינו לך איזה כמה וכמה שבועות שתתפנה אלינו, אבל אנחנו ממש עכשיו, אני אזמין אותך לקפה אחרי שאנחנו נשמע את השיר, אני אשכנע אותך. יש לי את הדרכים שלי, הנוירותרפיות, לעשות לך התקנות כאלה של משבוע לשבוע תבוא אלינו יותר ויותר כאן לרדיו החיים הטובים. אנחנו גם נודה כאן לרועי שתמיד נמצא איתנו, מחבק עם לב פתוח בהפקה. איזה כיף שיש אותך. אנחנו נפרדים וניפגש שוב ביום רביעי הבא בשעה 12 בהכל בראש איתי. עם מלי שטבי. אתם מוזמנים גם לעקוב אחרינו בדף הפייסבוק שלנו, שידורים חוזרים. תמשיכו לשלוח לנו אס-אמסים, אנחנו נענה לכם גם בפרטי וגם בפייסבוק. איזה כיף לנו.